עברתי שואה. אני ואליה, החבר הכי טוב שלי, זכרונו לברכה, יצאנו לנובה. מהרגע הראשון שבאתי לשם הייתה לי תחושת מועקה כזאת. לא הצלחתי ליהנות. משום מקום התחילו לראות עלינו מחבלים, לרצוח שם אנשים. ואני ואליה היינו הראשונים, בין הראשונים שכאילו יצאו משם. נכנסנו לאוטו, היה לחץ מטורף, אני נהגתי. פתאום אליה צועק לי, מי היורים? אני לוחצת על הגז כדי, את יודעת, לעקוף אותם. עד שערו לנו בגלגלים, והאוטו סטה ימינה ונעצר. עבר טנדר כזה, עם מלא מחבלים חמאסניקים. אחד החמאסניקים מסתכל עליי, וירה לי ביד. היד פשוט יצא לי מהמקום. איבדתי מלא דם, הרמתי אותה מהרצפה, החזקתי אותה, והמשכתי, כאילו, נשארתי על הרצפה. יריות ורכבים סוטים ימינה, שמאלה, כאילו, חריקות של הרכבים, צרחות של נשים, של גברים. חיכיתי שיסתיים הטבח. פתאום היה שקט. ראיתי שמגיע מחבל, רואה את אליה, מגיע אליו עם נשק, אומר לו קום, קושר לו את הידיים ולוקח אותו. הם עשו שם וידואי הריגה. כאילו מי שהיה נראה חי היו דופקים לו כדור בראש. אז העמדת פני מתה. כן. האוטו של אליה התפוצץ, נשרף. קלטתי שהאש מתחילה לסגור עליי. כאילו, כל האזור נשרף. חיפשתי פרצה אם יש לי לאן ללכת, אבל לא היה לי. פתאום ראיתי על הכביש איזה בחור מטייל לו בין הרכבים השרופים. צעקתי לו, הצילו, ואז הוא אמר לי, תעלי. מחבל. לא יודעת, חשבתי שזה ישראלי. קיוויתי שזה ישראלי. ואז הוא אמר לי, תעלי. זו הייתה החלטה של רגע כזה, אם להישאר, להצטרף פה למוות, או ללכת איתו. ואני אומרת לעצמי בראש טוב, אני לא רוצה למות. רוצה לחיות. אז הלכתי איתו. אני מגיעה, מחזיקה את היד, התחיל לגעת בי. נגע לי בחלק העליון של הגוף. התחלתי לצרוח שם, משתגע כזה, את יודעת. קלט את הסיטואציה עם היד, הוא קלט שהיא מנותקת מהגוף, כנראה הוא נבהל, עצר לי שנייה, קרא כאילו מרחוק לרכב שהגיע, אסף אותי, משך אותי אחד המחבלים מהרכב מבחוץ לרכב מהשיער, הוריד לי את הראש כל הנסיעה. והגעתי לעזה. בית של אחד המחבלים שהיה איתי ברכב. סגורה, בחדר, חשוך, אסור לדבר, אסור שיראו אותך, שישמעו אותך, מחביאים אותך. יש מחבל שמסתכל עלייך 24/7, מסתכל, אונס אותך עם העיניים. כך הרגשת? ברור. מבט רע כזה יש פחד להניס. זה היה הפחד הכי גדול שלי שם. אשתו הייתה מחוץ לחדר עם הילדים. זאת הייתה הסיבה היחידה שהוא לא אנס.